שלום, אני שלומי. ברוכים הבאים לסדנה שלי. היום אני רוצה להראות לכם איך מיישמים וקס בקלות ומהירות. אז בואו נתחיל לעבוד. תפקיד הווקס הוא להעניק שכבת הגנה וברק. בכדי ליישם וקס, כל מה שאנחנו צריכים זה 3 מוצרים. את הווקס עצמו, איזשהו אפליקטור, במקרה הזה אפליקטור ייעודי, שמה שיודע לתת זה אחיזה טובה יותר, ומטילת מיקרופייבר. ניעור קל של הבקבוק, נט לערבב את כל המרכיבים. כמה טיפות על האפליקטור, 2-3 דקות, כיסיתי את כל האוטו. שימו לב כמה פשוט. אז אנחנו משתדלים לעבוד ביסודיות, לא לפספס שום דבר. לא לשכוח שכבה דקה, הכי חשוב. שימו לב כמה נוח הפאורבול הזה, מגיע לכל מקום. אז סיימנו ליישם את הווקס, עברו בערך 10 דקות, הווקס אמור להיות יבש. איך אנחנו יודעים שהוא יבש לחלוטין ומוכן להסרה? מבחן האצבע. אתם רואים את הפסים האלה? הפסים האלה זה הווקס היבש. מעבירים את האצבע, רואים שאפשר להסיר את הווקס בקלות. מטילת מיקרופייבר, בלי יותר מדי מאמץ. מסירים את הווקס. אז הופכים את המגבת, נותנים ניגוף סופי. קל. אתם יודעים שבפעולה פשוטה, כמו יישום וקס, כבר רואים הבדלים. זה הכל, סיימנו. 2 פעולות פשוטות. יישום וקס, ניגוב וקס, הרכב עכשיו מוגן, פשוט וקל.